יושב למטה בכוונה, או אדון מסוים יושב למטה בכוונה? כן, נראה לי הוא קורא לך. לא מתאים. ברוכים הבאים, תיירק תמימים, לכנס התמימים העולמי. זו הזדמנות מיוחדת להזכיר דבר ראשון את התולדות של הכינוס, כדי לדעת מה אנחנו עושים כאן. נוסף לכך, די בכך להזכיר שהרבה כל שנה, מאז תושן דלד, מאז תושן מהם דלד, שנוסד הכינוס, היה נותן בקבוק לחיים לרב קוטי רב בשביל הכינוס. אז בשבילנו, התמימים שנמצאים כאן, לדעת שהמילים של הרבה והכוונה של הרבה והתכלס של הרבה נמצא איתנו כאן, בטוח שזה יהיה התוועדות פעילה. נוסף לכך, פשוט שבעזרת השם נצליח למלא את הרצון של הרבה ובאמת נתחזק ביחד ונמשיך בעבודה מיוחדת שרק בהישג יד של התמימים. אז קצת רקע לכינוס. בתופשין ממדלד הרבה הציע דרך הרב חדקוב שיסדו ועד של מחנכים שאספו את כל המשפיעים ושיתייעצו ושיחליטו בענייני חינוך, ואחד ההחלטות של הוועד היה שיתקיים פעם בשנה כינוס בו יעוררו את התמימים, יזכירו לתמימים מה העבודה שלהם, נזכיר להם גם את ההגבלות לעבודה שלהם, ולהתחזק ביחד כדי שנפתח עוד שנה מתוך שטורם גדול והצלחה מיוחדת, שבעזרת השם יתמלא הרצון האמיתי של הרבה, ושבעזרת השם נזכה להתגלות של הרבה מלך המשיח על ידי העבודה שלכם ושלנו כולנו יחד. אני רוצה לפתוח בסיפור, למרות שאין פה לחיים, וזה סיפור שצריך בשבילו לחיים. ביקשתי, זה עדיין לא הגיע. ביטוי שרמנדל היה אומר, רמנדל פוטרפס היה משפיע בכפר חבד, אחרי שהוא גמר בלונדון, ורמנדל אמר ככה, מילים חריפות שאני מקווה שבהתוועדות לא יצא מזה יניקס, אבל שהבחורים זה נדרבז הינט, הבחורים הם הכלבים של הרבה. הוא אומר שהרבה יושב, היה, הוא הביא דוגמה לעניין, הרבה יושב בניחום הבעלים, הגיעו כל מיני רבנים ואדמו"רים, והרבה מהם הראו פנים אחד, ולפני שהם הגיעו היה להם שיטות אחרות בנוגע ללובביץ'. אז ברגע שנכנסו לבית של הרבה, אז בחורים התחילו לצוות ולהזיז והרבא היה פשוט צריך תמיד להסתובב ולהרגיע אותם. אל תדאג, אני יושב איתם, זה בסדר. אז רמנדל הסביר שבחורים יש להם עדינות, יש להם חוש הריח מסוים שהם נדרכים, הם מריחים אם מישהו הוא לא אמיתי 100%, הם מרגישים ישר אם הוא לא מתאים לגמרי לכוונות של הרבא וזה בוער להם. והעבודה של המשפיעים, בעבודה של הרבא זה להרגיע אותם, בסדר, יש קיילים גם כן. אבל, ואני חושב שפה מגיעים שתי הקצוות של הכינוס הזה, שמצד אחד הכינוס התמימים זה מקום בו אנחנו מתחזקים בחוש של התמימים, החוש טרמינס פרלירן, החילוק בין חוש החילוק בין חוש לכישרון. כישרון זה דבר שאתה מפתח, אתה עושה אותו עוד פעם עוד פעם, אתה מרגיל את היד לצייר בצורה מסוימת, אבל חוש שאתה יש לך הרגשה לדבר מסוים זה מתנה, ככה פרידיק רב אומר, המתנה פון דה איבשטר. והחוש הזה שניתן לתמימים להריח מה כפי הכוונה, מה נקרא בליטיס, מה לא נקרא בליטיס, זה ניתן לתמימים. וזה דבר שאנחנו צריכים לשמור אותו, החוש טרמינס פרלירן. החוש הזה, העדינות הזאת, שניתן לנו במתנה, צריכים זכון הלטן, שטרק. וזה מתפתח על ידי לימוד אחסידס, על ידי תפילה בעבודה, על ידי לימוד שיחות של הרבה, על ידי לימוד עניין גאול משיח, על ידי לחיות גאול משיח. מטורנס פרלרן דם חוש. צריך לאבד את זה. יחד עם זה, זה שיש לכם חוש, צריך אבל לכוון אותו. וזה יש לנו בעזרת השם, אני רוצה, יש תוכנית גדולה פה, ובעזרת השם אני עצמי הולך לענות פה,
יש גם, זה שמעתי מרמוטל קזלינר, אמר שסוסים של הצער היו מאמנים אותם ב-high altitude. איך אומרים זה? יש הרים, אז יש לחץ אוויר גבוה מעל הערים. אז למרות שהסוסים רוב הזמן פעלו בלחץ אוויר נמוך, פעלו במקומות רגילים, היו מאמנים אותם ב-high altitude, מעל הערים, שיש לחץ אוויר חזק. ככה חינכו את התמימים, חינכו אותם חזק. בגלל שהתמימים הם אלו שלוחמים נגד אלו שחיפו עקבס משיכך, שמגיעים בכל מיני צורות וכל מיני אופנים. ולכן הלחם מוטל לעבודה הזאת, שהיא דורשת מצד אחד חוש, שזה עדינות, לאידך צריך עקשנות ותוקף. ויחד עם זה צריך לדעת שגם הרב מרגיע תמימים, שאם החוש והחוש היא אמיתית, צריך להקשיב ולהיכנס להדרכות, למה שהמשפיעים מחנכים, וזה היה בעצם מטרת יסוד הכינוס, שבשביל זה ולמטרה זו הרב חילק כל שנה בקבוק, שאנחנו יודעים שבקבוק זה לא בקבוק, בקבוק זה השפעות של הרב, זה המשכה של הרב, וזה אנחנו הולכים בעזרת השם שההקל הזה שהרב אומר לנו עד סוכיס יהיה התוועדיות פעילות. אז אנחנו נפתח כפשוט עם הקפיטל של הרבה, נבקש מאת המשפיע בצעים חצמים המרכזיס 770 ובאוליטירה רפיניה קורף לקרוא איתנו את הקפיטל של הרבה. מבקשים מכל התמימים. זה פס. We won Adinoi, we won Kyoshim Hotin Kovin, or Hazo Hawan Teho. Homo Yimago, my name, we hear him. He no Russian boy, Yoshafa, also. At a BM Kenneth of his own Mazi, the Yodom. והם וידברו עיניים והם ויראו אוזניים והם וישמעו אף והם ויריחו ידיהם ואם מישהו רגו הם ויעריכו ויגו וגרינו כמיהם יהיו יסיהם כיושב ותיע בהם ישראל ביתה בדינוי אזון ומגינם הוא בייס אהם בית חובדין נוי אזום ומוגינם הוא יאי עדין נוי בית חובדין נוי אזום ומוגינם הוא עדין נוי זכרוני ברוך וברוך ביס ישראל וברוך ביס אהבין יברך יאי עדין נוי הקטענים ומגדלים יאי זיבד נוי אביכם אביכם ואמניכם ברוכים אתם אדינוי יסע שמיים ואורץ השמיים שמיים אדינוי ואורץ נוסן יודום וימייסים יחבו ויוב ויקויים לדומום ואנחנו נברך יום מעט ועדי ומה ויוב יחי אדינינו מרינו ואבינו ברוך המשיח ליב ומבית Yeah.
את האהבה של הרבה לתמימים לא צריך להזכיר לכם, אתם יודעים, בפרט שאנחנו עומדים ימים ספורים לפני ברכת הבנים, שכמו שבבני ישראל נהוג שכל אב מברך את הבנים שלו, הרבה נכנס רק לברך את התמימים, ברך את הקהל יותר מוקדם, אבל בתור ברכת הבנים מיד לפני כל נדרי, שהרבה מגיע לברך את התמימים. אנחנו נזכה עכשיו לראות וידאו של הרבה, לקח את המילים של הרבה, ולחיים ולחיים שיהיה התוועדויות פעילות, שנזכה להתגלות של הרבה בעיני בוסר, שנוכל לשמוע את הרבה תקף מיד ממש. חיים ולחיים. דבר אדם יום נשאר עומד בבר ולנו ונרמת יצבור חזמי ישראל במר להם יברך חזמי וישמרך היו ועדמי פנדר ולחז וחנק הגיס על מי פנדר ולחז ועדם בחוש שומן ושום משמי על בני ישראל ועמי עבור אחים ואיב שזו בן שלי ידע מפוני חנאי חבר מצוזם ובקש כלל מישראל וידע עידן ידברוך המשבשת בתי וקסור על בני שעבדך ואני משחרן במשך כל השון לכולו ומדשון של האחרי זה ובמיוחד ומדשליחס מיוחדו ועשיחות ניסף גאהב דיברוכס ונברוכס הסגירת גלייך נוח תפיבה סמינכי ודי זכה תפיבה הכי נאיוויס ובפרט ערב שבס קדיש ועשיחת לערב ים הקודש ים הטיפוי ועיחת דמדמאים יפונגס והוי ירבסני ניסיין הום גיגם דברוכו ונהצלוכו ומגב ונדקייחיס ניציקר דם ונדן שעריסון דוס מי נקייחה ועפייל ומצייחסינכו וטוב לבוב ובתכליס השלימוס ורק מחזית מייסיב זיין נזייז הטירו ונזייז הטירו עודם ובוין ידרין עודם אדם אלוהמי אז הוא זיין הטירו מציז בכל הפרוטים ובכל הפירושים ובכל העניינים את דמות הון בתי וציבו לנו נשא מראש הקהילה סיינקי ילמד ותירוסי של משיח מפי של משיח ונזכה זן בקורי ממש תותי וחדושו נהייתי תיצי ובפרט המאות מחשון ותמין ומשון ושלם ושנס ועיבור איך את מסתקני ואין מסובן לשני המרס הגדלים שהם עשידים לשחד השכנסה בי שני המרס הגדלים ודעל עניונם בפשטס למטה מסורת פוחים ובמהיר בימינו ממש לא מחסים וגמר שימו טבע וצריך כלל לסבור עם אומן כן יהי רוצה ויהי רוצה מפון בן דיבור וכל עניין ומודו ועוצר קומן בידר אתם תעמידה האישי להסבור בגד לפני תעמיד האישיז בכל מוקים שהם אז איזו מלבנן כל התאיר הכולו ובדביר בזה והדוסמית מכל התאיר הכולו בפשטוס ובהירוצים מזאת נוחמה ומייסי זין עם עצמוד ושקיה עם נשאים בתאיר ונוחמה ולגדל לבנן תאיר עומקי שיעורים ומאם כן מדידה והגבולו ורפי והמחת סוחוף עם מית משלוב ובגן ראש טרחתם ונוחמו ורפי וישלוב ווס חולמסך, חולך חולמסך אבינו נתרא כאילו ללכת ועיינם נתרפו הטרא ונהיו רוצים כמדבר כמה פעמים וזאת נוחמו ומייסי זין בפשטוס עם עצמו דשקד ונדים בדטרא ומגבו מלין את התרא בתמימיס התרא. Rabbi, I'm going to go to the next one.
איזך ידוע ומין הגשרו, המזמן לזמן מחמן בחינס, בודו זאת מזכחת, אין מייזס הטר, וכדי זו נוח מר מזר זיין בזה, ובחינכת בטן, אז ידר, צולם ומצושתם, עוד רדי שאלו, נתם שנדעים אדם דוח, ובטרן זו לבט מהרשוס, er soll kommen mir, dass er noch Haribe schicken, wenn er wird jeder wissen, dass das, was er erzählt, das Übrige geworden zu mir, und auf Kolponi machen das dreimal, wenn er schon die 30 Tage, noch jeder 10 Tage, einmal, und er soll wissen, wie passt das. Aber der, was sein Name wird nie sein, in der ich immer, is a bluff you don't bear meat with any Mexican beer. Das ist ein Simen, als gar nicht mehr getan. Oder getan in seinem Leben, als er busy wie sein ist, wenn er so dem Haus auf Covid-Arzne schämt er sich vor dem Rat, was er von sich gemacht hat, weil jene soll wissen und sein Bebostet. Wo der Pfarrer sagt mir wegen Druff in der Onyx von der Zehnte, Die Bilder nur sollen nicht sein, kein Teilnis, aber die Tochen bekommen und gewinnen Vernunft bekommen. Und ich schille sein, wie ich hatte. Was beschloss man, die gesehen, alle Schiene von Pchines, mit das Mann liefen sie von der Kirche, die gewinnen hat die Zijune. Jeder lief um Schiure, die Blei, mit Zuyen, mit Jeden, oder mit Zuyen, oder Tewe, kann ich sie besehen. Danach ich werde nagor am Eiersug של ישור אביסיינו, להיהויו מוכן לבחינס. כאילו נגרד את זה המזר ונגרד את הישיבה בך. לרסו עם הישיבה, יבסי בסנית מוכן לבחינס. זה לרסו חבדרו. כדי מזו דהרן, צים ויסן, צדוס, אוי גלרן, צנית אוי גלרן. עוד ממש בתגבר נעזי ועלה זה נזוך מלאם יצוס הפעל לידן, אז סודם מיניין, ואיך זה גוון דפחיני, איזה אני גוון מוכן, דרפל ועושה את אבנרי דקה שגדו, ותרפש פרפלס, זיך עלי מתלן נמטרו, עם המנדחים. מיילס, גבותי בלי מצחוס, וזיכר את גוון מסים אלוהם, וסיכר, וכולו וכולו. אז איבד עושרצח, ונעמי מדומצו מיוחד, בטני בקווידיש ונדאלש הגדונים ונדאלי וזיין הפרקות נחילות ביטירה וכולו. אז זה זו נקיבי הזיין, נעיז ביטירה, לידי במזיז משאי, ודבל הילולף ונסירי בשבט, עוד גבולת, אז זה זו לרנן, אין דם חילק תירה על כל פונים, איך את אין דם חילק תירה? ובמילה וכרזיין מוכן לבחינה, שעס יצחנדק עם דה אשתי צנטג, הלך הסכמה ולבלי דה שלימס ונדי צנטג, הלך הסכמה וכמה דה צוויתי צנטג, בלי דה שלימס ונדי צוויתי צנטג, ועל דרך זה ערב, פון יוד שוואב נגייס דה שלימס ונדי דרייסק נטג.
לדעתי זה עשר ספירות הגמורות. Thank you.